אפשר להקשות על הילדים בבנייה של פירמידת 6 ולעשות את זה בצורה שכל הכוסות הפוכות. 3 ביד אחת, 2 ביד השנייה, ולבנות את הכוסות בצורה כזו, וגם כמובן לאסוף. גם כאן אפשר לשלב מחיאות כפיים אחרי בנייה, או התחלה מנקודה שהידיים נמצאות בנקודה אחרת, על הכתפיים, על האוזניים, על השולחן. תרגיל נחמד, מקשה, נותן לנו לעבוד על הקואורדינציה בצורה יותר עדינה.